בוא, גם מכאן. אגב, זה יהיה המשרד שלך. אחרי הבעיה למשפחה. זה רמי, רמי, have you met me לך? This is our staff room. אני רוצה רשימה של כל האנשים שאיך שעשינו, איך שהתחלנו את חודש שעבר. נוכל לזכות את זה היום. On today's people all done. אנחנו קנדסים. אני לא רוצה היום שתרשמי כלום. טל, אני רוצה להספיק אותה עד שלוש. רות, קיבלת ה-SMS שלי לגבי הוויקלי? אני יודע שאתה חודשים ממשיכה צפון. הקרם, פתוח. נעשית בפלקס. שלום. 5760. לאן פנייך? 5663. 6789, נכון. בבקשה. זה בשבילך. שנה טובה. שי? תעודת זהות או רישיון נהיגה? בבקשה. אני ממשיך הלאה בסיור. אני רוצה קצת שתשימי לב לעניין הזה. אני נסרין גנדור צינמון, אני בת 34 שלשום. 21, לא 24. ואני עובדת פה בוול סטריט, חברה מהממת שאני מאוד מאוד אוהבת. אני מנהלת יחידת רווח והפסד. כן. זה הרע במיעוטו. I manage the school. It's a school of English. It's Wall Street Institute. I love my job and חוזרת אליך. אני יובל, אני בן 46, אני גרוש, פלוס 3 ילדים. אני שיער מגדלים. אני אמור לגרום לכל הדברים בתוך המתחם של המגדלים לזרום. הזמנתם את המעלית כבר? 10 שנים את המשרד שלו. הוא בנה פה מדינה משל עצמו, זה משהו. אני מוכר את זה במיליון דולר, לא פחות. כבר מתגעגעים אליך. מה העניינים, בלה? בלה, את יפה, בלה. העברות של סחורות ממקום למקום, אנשים מתחתנים וצריכים לעלות למנחת, משרדים שצריכים להעביר דברים דרך המעליות מסע, שיפוצים או דברים שצריכים טיפול אישי בצורה כזו או אחרת, אז אני האיש. אני בתפקיד שלי, רק אני. אבל יש אנשים במשמרת בין 40 ל-50 איש. אחר כך אנחנו נזרוק את זה. ניקיון של הישראלים. למעשה, המדינה הקטנה הזאת שנקראת עזריאלי מאגדת בתוכה את כל רבדי האוכלוסייה. אתה גם בעין כניסה, ואתה גם בלי אורות. סע קדימה, תעשה סיבוב, אבל אל תעמוד לנו. אני חושב שהמקום הזה זה ישות בתוך תל אביב. זו מדינה קטנה גדולה בתוך תל אביב, היא חיה, נושמת, בועטת, הכל מתועד, הכל מוקלט. אם זה בחניון ואם זה במעליות, זה הבחור שאחראי על המעליות פה. 70 מעליות יש בעזריאלי. אני רואה את הכל, אני שומע את הכל, אני גם מקשיב לסיפורים בחצי אוזן, ואחרי כמה ימים אני רואה את האבולוציה של הסיפורים. זה סוג מסוים של סיטקום לא כתוב, סיפורים שנרקמים בתוך סיפורים וקשורים בתוך סיפורים, וזה פשוט, אפשר לקרוא לזה חיים, כי זה מה שקורה, זה החיים. Are you ready?